שרינקי דינקס, דפי הפלסטיק המתכווץ. על דף השרינקי השקוף ניתן לצייר ביד חופשית או להעתיק כל תמונה שתבחרו, ולצבוע אותה בצבעי אקריליק רגילים או בעפרונות צבע פשוטים. עם דפי השרינקי תוכלו ליצור מחזיקי מפתחות, עגילים, מגנטים, תגיות ועוד יצירות כיד הדמיון. לאחר השלמת התמונה והצביעה, יש להכניס את הציור לתנור חם בחום של 160 מעלות על נייר אפייה, למשך כ-2-3 דקות, עד שהתמונה מתכווצת ומתיישרת שוב. הפלסטיק מתכווץ לכשליש מגודלו ופי 5 מעוביו, והגוונים של הצבעים מתחזקים והופכים לעזים ויפים יותר. שרינקי דינקס הוא הדף המתכווץ האורגינלי מארצות הברית. היזהרו מחיקויים.